זכתה במקום הראשון בחרות של הפסטיבל היא תרים שלפי, שעשתה הצגת יחיד על ההתמודדות שלה עם סרטן. היא בחורה צעירה שהייתה באמצע לימודי משחק ביורם לוינשטיין, כשפתאום המחלה התפרצה. ולפני שבוע פחות או יותר היא נפטרה. אז אחרי באמת התמודדות מאוד מאוד אמיצה וחזקה, והפכה את הדבר הזה איכשהו לאומנות, היא התמודדה עד הרגע האחרון, ואנחנו רוצים להקדיש לה לזכרת ההצגה הזאת.